ועכשיו שוקולד חדש מהלית, רוזמרי חלב עם אגוזים. אקו אפרש בשלושה צבעים, נגד הששת, בעיות חניכיים ואבן שן. אקו אפרש, שלוש הגנות במשחה אחת. צחצח, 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 ועכשיו בהומלי מבצע מדהים לשבוע בלבד. כל הברזים במחיר הנמוך בישראל. כל החידושים בירחון מדע פופולרי, פלאפון מהפכני, מחשב שכותב, מולטימדיה, מצלמות ממוחשבות, מקסחת דשא סולארי, המילה האחרונה בעולם הרכב. אופנועים חלליים. אביזרי בית וגן, מציאות מדומה, מצלמות וידאו, כל החידושים. פופולר סיינס, הירחון שמוביל את אמריקה כבר 120 שנה, עכשיו בעברית, מדע פופולרי. התקשרו עכשיו, 03-96-33-999. בזמן האכילה מתחילה מתקפת חומציות על השיניים שלך. המתקפה מרככת את האמייל ועלולה לגרום לה ששת. לכן אחרי הארוחה מומלץ מסטיק אורביט ללא סוכר. מסטיק אורביט בולם את המתקפה, מחזק את האמייל ויכול אף למנוע הששת. מסטיק אורביט ללא סוכר, מאושר על ידי ההסתדרות לרפואת שיניים בישראל. אם היית רוצה לאסוף את 100 הלהיטים ממאת אלבומי הרוק הטובים ביותר בעולם, היית לוקח להקות כמו ריינבו, דיפ פרפל, סנטנה, פורינר ומיטלו. היית לוקח אומנים כמו גרי מור, רוברט פלנט ואליס קופר ומצרף אותם לאוסף אחד. קוראים לזה רוק, אוסף של 100 להיטי רוק מקוריים מכל הזמנים בביצוע מקורי בהקלטת תוצרת חוץ. רוק, שישה תקליטורים או קלטות, יותר מ-6 שעות של מוסיקה. לא תמצא אותו בחנויות? אז קח את ותתחיל לרשום. 03-63-88-994. רשמת? צלצל והאוסף יגיע אליך עם שליח. רוק, הזמן עכשיו. 03-63-88-994.